היי מוטי, כאן אלכס. אז אתה ביום ה-16 עכשיו, נכון? Mm. כן. נו, הסתפרת? אתה נראה כמו חדש כבר. אז תספר לנו קצת, מה, 4 ימים בערך לא הייתי, לא צילמנו. איך ההרגשה, איך התחושה? בסדר, סך הכל. יצאתי לפני כמה ימים לבנק ולהסתפר. כן. אה, היה נחמד לצאת. איך הייתה הנשימה? אמרת שעלית בסדר כמה גמור. מדרגות? עליתי כמה מדרגות, ירדתי לבנק, הלכתי לפה, היה לי קצת קושי בגלל הפיזיות, האוכל, לא בשרירים כאילו, בנשימה. השרירים כאילו חלשים, כן? כן, ברגליים היה לי קשה כאילו כן. יותר מאשר הנשימה. אה, ואתמול התעורר לך רעב, אמרת. אתמול התעורר לי קצת רעב, אבל חלף אחרי זה שעה, לא, שעתיים. לא אמיתי כאילו. לא, ויש לציין שאתה רואה תוכניות אוכל כל הזמן. כן. אבל זה לא משפיע, אתה אומר. לא, לא משפיע עליי העניין של האוכל, לראות את התוכניות. אחרת לא הייתי רואה. אני רואה מההתחלה. אה, פחות או יותר, עוד היה לנו... בדרך כלל יש לי קצת בבטן, קצת תחושות לא נוחות. מהקיבוצים, קיבוצים למיניהם, כל מיני כאלה. התכווצויות. ו... זהו, היום דווקא אין לי. זה היום הראשון שאין לך? כן, אהה. אה, מדדנו לחץ דם, היה 70 על 108, סוכר מדדנו 76, פעם קודמת היה 86, ירד קצת הסוכר. זה בסדר, הגוף שלך מייצר סוכר גם מהשומנים, אבל כנראה הרגישות לאינסולין ירדה, ואז לא צריך הרבה סוכר בדם. כאילו, הסוכר הולך לתאים יותר מהר ממה שקודם. אה, נו, אז אתה מחכה כבר לסוף? איך אתה... סופר את הימים האחרונים. מקווה שיישאר אבטיח עד אז. הבת אה, שלי אומרת שכבר האבטיחים מקולקלים, היא קנתה כבר שתיים, שלוש האחרונים, הם הם לא, כן, הם כבר לא סוף כל כך עונה. טעימים. טוב, נמצא לך, גם מנגו זה טעים. ברור, אני לא מחפש אבטיח דווקא, אני אומר שהאבטיח זה הכי אטרקטיבי, כן, הוא הכי עסיסי כזה, זה מוזלים. הכי מגניב. טוב, אז 16, היום ה-16, מחר אתה מתחיל את ה-17. וזהו, אתה כבר ממש מתקרב ל-21. אבל שוב, אני אומר לך, גם אמרתי לך קודם, אתה לא חייב לסיים ב-21, אם תרצה להמשיך אתה מוזמן, כאילו, זה לא... אתה תחליט, זה לא... אני אחשוב, איך שתרגיש. מבחינת הכדאיות, כדאי להמשיך עד שהגוף יגיד לי מספיק. זהו, אתה תרגיש, יכול להיות שזה כבר יקרה בדיוק אז, לא יודע, אי אפשר לדעת, הגוף יש לו תוכניות משלו. כן, העניין אצלי הוא יותר בחולשה זה, אתה יודע, עוברים את היום, זה חוזר על עצמו, זה כבר נהיה כן, יותר קשה. כן, טוב, אם היה לך חברה פה וזה, אולי היה יותר קל, ללמוד כמה יוצאים איתך נגיד, אם היו, עוד איזה 10 ככה. יכול להיות שאם הייתי יושב עם אנשים, זה היה יותר קל, ברור. אבל אני מסתכל גם שהגוף, יש לו כאילו חולשה, אז אני לא יודע כמה הוא יחזיק, בלי שום קשר, סיימתי, לא סיימתי. אנחנו לא תראה, כל יודעים. עוד יהיה לו שומן לאכול, מה לשרוף, אז הוא יחזיק, אבל הוא מוריד את חילוף החומרים, זאת אומרת, אתה נהיה יותר ויותר, חלש. הוא רואה שכבר אין הרבה, אז הוא מתחיל לצמצם, אתה מבין? הוא מצמצם ואז מוריד לך את האנרגיה למינימום, שאתה כמה שפחות תתאמץ כדי שהוא יוכל להמשיך. טוב, אז
עוד משהו לפני הסוף, אתה רוצה להגיד? אני יודע שאני ממליץ שלא יסתכלו חדשות וכאלה בזמן צום. שיסתכלו על טיולים בטלוויזיה בעולם, על שירים, על דברים, טיולים, כן. זה עוזר, כן. טוב, הבאתי לך עכשיו ספר של קראו הרמב"ם, אולי ספר, יהיה לך, אולי תצליח להתרכז בקריאה. זה מה שאני ממליץ. טוב, מעבר לזה אין לי הרבה מה לעשות. אוקיי, אז ביי, עד הפעם הבאה. ביי. ביי.